אנחנו מציגים כאן בתערוכת מושן מזה מספר שנים. אנחנו השנה מציגים יחד עם חברת אבירי טכנולוגיות, למעשה מעטפת של פתרונות מרמת מה שמכונה הברזלים, משמע ברגים מסוב לינארי, כל החלקים שהם הקושחה של הפתרון דרך המנועים, משפחת המנועים ממנועי סטפר, דרך הסרבו, סרבו סיבובי, סרבו לינארי, ואת הבקרות השונות של חברת מגה פאבס, ACS. בתערוכה הזו למעשה אנחנו מנסים להוכיח ולהראות את הערך המוסף שהשילוב של החברות אביר וקונלוג מספקות ללקוח ברמה של פלאג אנד פליי, זאת אומרת אנחנו שותפים משלב הרעיון דרך שלבי הפיתוח יחד עם הלקוח, עם מחלקת ה-R&D שלו, בסוגי התעשייה השונים מרמת הסמי קונדקטור, דרך הדפוס, התחום הרפואי, התחום הצבאי, לאחר האפיון מספקים את הרעיון ברמת הפתרון הכולל, מספקים פתרון ברמה הרעיוני ברמה של פלאג אנד פליי, עורכים את כל הדוקומנטציה מאחורי הפתרון שלנו ויודעים לספק את זה ישירות לפסי הייצור. יש לנו גם יכולות לספק את הפריטים שלנו מעבר לים במקרה והלקוח מעביר את הייצור שלו ל-low cost country. בסל המוצרים שלנו מעבר למנועים יש לנו מיסוב מחומרים פולימריים של חברת איגוז גרמניה. מציגים פה בפעם הראשונה רובוט קרטזי שמיועד לתעשיית הסמי קונדקטור, לטעינה ופריקה של וייפרים. זהו, בגדול.